למיטאפ של ריאקט. מי פה היה במיטאפ הקודם, הסדנאות שהיו? מי לא היה? חזקתי שאתם לא סתם לא מצביעים כי אתם מתביישים. מעולה, טוב, אז עד עכשיו רוב המפגשים האמת היו יותר בסגנון של סוג של לייב קודינג, סדנה של ללמוד. אז בהתחלה היה לנו לימוד של ריאקט, היה לנו לימוד של רידאקס. היום זה פשוט לא סדנאות, זה שיחות פתוחות, אנשים ידברו, אז לא צריך להוריד שום דבר להתכונן. יש לנו עכשיו שיחה על ריאקט טסטינג שעושה בנימר. על נוביק, לא נוביק. אני אשבע לך שעשיתי בו פייסט. זה מוזר. זה מישהו עשה פה את הקורקט, אני לא יודע מי. ואחרי זה יש לו שיחה על טייקינג איט אופליין, שבכלל מדברת על הוויבורד, עם מאיה, שמתחבש לנו אחורה. שוב, אני רוצה להזמין כל מי שפה בקהילה, וכבר נכנס קצת לתוך ריאקט, ורוצה קצת לדבר על מה שהוא עשה, לדבר על מה שבחברה שלו עושים, דברים מעניינים שהוא חקר עליהם, אז אנחנו תמיד מחפשים עוד מרצים שידברו, אז אל תתביישו, זה גם ממש כיף לדבר, וגם פותח אתכם יותר לקהילה, אז אתם זמינים לבוא אליי אחרי זה לדבר, אם יש לכם רעיונות תגידו לי, וגם להפך, אם יש משהו שאתם מאוד רוצים לשמוע עליו ולא יצא לכם עדיין, אז תציעו רעיונות לשיחות, כי לפעמים יש מרצים שרוצים לדבר, אבל אין להם איפה לחשוב על מה, ואז מישהו בא אמר, שמע, אני מת לדעת איך עובד React Native. איך ריאקט נייטיב עובד על אייפון, פשוט השוואות, ואז אמרה, וואלה, אני יודע, ודבר הזה. אז תשלחו מייל, או ששוב תדברו איתי אחרי המיטאפ, אם יש לכם רעיון. לפני שאני אומר have fun, אני רוצה לעשות טיפה סטטיסטיקות. אז לפני כמה חודשים, כל מי שעשה פרונט אנד דבלופמנט בארץ, פחות או יותר התעסק באנגולו, אנגולו, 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 בחודשים האחרונים פתאום יש לנו הרבה שיחה על ריאקט. יש פה מישהו שהתחיל פרויקט בעבודה שלו של ריאקט? באמת? וואו. כאילו, פרויקט, לא POC, משהו? לא, פרודקשן, כן. וואו, אוקיי. כמה מכם עושים את זה עם רידאקס? עדיין לא. עדיין, אוקיי. האמת זה מדהים, וואו, אוקיי. אני חייב לצלם את זה, אני אגיד לכם אחרי זה למה. תעשה את אותו. מי פה עושה ריאקט בפרודקשן? המיטאפ הבא פשוט זה יהיה מיטאפ של head to head בין אנגולה וריאקט, אז אני רוצה שיהיה לי להראות שיש אנשים בפועל שעושים בארץ הזה. וזה לא סתם מיתוס. אני לא אגיד איפה צילמתי את זה, אני גם לא אגיד מה שאלתי, אבל בסדר. עמוק בפנים אני יודע שזה נכון. החלטתי לשאול אתכם מי בא לפה היום. אבל לא עשיתי את זה. וכל מי שלא התחיל, אז תסתכלו מסביב, תכירו את הבנה משמאלכם שכן התחיל ותתחילו. זה אחלה דבר. אז זהו, תודה רבה, ויאללה. Let's get started. שיתוף, בסדר. ברוכים הבאים, שמח שיש פה מלא אנשים שבאו לשמוע על ריאקט, ובעיקר על ריאקט טסטינג שאני אדבר עליו. קצת אציג את עצמי, אני ולדימיר נוביק, אני פרונט-אנד דיבלופר וארכיטקט ב-90min. 90min זה חברת מדיה פלטפורם בתחום הכדורגל, שכתובה ב-ES6, ריאקט ורידאקס, שאלת בולס. לפני זה, ויש לנו, יש לנו בסביבות 40 מיליון יוניק יוזרס בחודש, 10 שפות בכל העולם. אז נתחיל. למה בכלל אנחנו רוצים לעשות טסטינג? אז TDD, שמעתם? מי שמע את המושג TDD? מי מכם משתמש ב-TDD, משתמש במתודולוגיה TDD? קצת פחות, אבל שמח לראות שאנשים יודעים מה זה. TDD בא בעצם להוריד לנו את הפחד של השינויים. כל הסייקלים שאתם רואים זה בעצם, כל הרעיון זה לכתוב טסט, לעשות אותו פאסט ואז לעשות רפקטור. וככה again and again ולהגיע לזה שבכל זמן נתון יש לכם קוד שהוא טסטד, שהוא עובד ושאתם לא מפחדים מלעשות שינויים, כי אם תעשו שינויים תראו שהטסט נופל ו...
תשפרו ותשפרו, וככה תגיעו לאפליקציה שעובדת עם טסט קאברי ש... טוב. על מה נדבר היום? נדבר על זה שאיך אתם עושים סטאפ לטסטינג אנביירמנט שלכם. יש כל מיני טסטינג אנביירמנט, כל מיני סטאפ שאפשר לעשות. אני בחרתי פה סוג אחד של הסטאפ. אם אתם מכירים משהו אחר, אני אשמח לשמוע. אחר כך נדבר בהפסקה, איך אולי יש לכם רעיונות יותר טובים לעשות טסטינג, סטאפ לטסט אנביירמנט. נדבר על אסטרטגיות של לבדוק בעצם ריאקט קומפוננט שלכם, לעשות, לדמות איבנטים שקורים בדום. במקרה ויש לכם, אתם משתמשים במודולים של ES6, או אם אתם משתמשים ב-Common.js modules, ויש לכם inner dependencies, איך אתם בעצם בטסט עושים override ל-dependencies האלה. נדבר על האסטרטגיות טסטינג בארכיטקטורת Flux ובארכיטקטורת Redux, ונסכם באיזשהו workflow בסיסי, איך אנחנו בכלל כותבים TDD עם Flux או Redux או ארכיטקטורה אחרת. אז יש לי כמה assumptions לגבי מה שאתם מכירים. אם אתם לא מכירים, אז אני מציע לקרוא על הדברים האלה, אז אני מניח שאתם לפחות יודעים basic ES6 syntax, שאתם מכירים איזשהו client-side testing framework, אם זה מוקה, אם זה ג'זמין, אתם מכירים או שמעתם לפחות על הקארמה, ואתם משתמשים בתקווה באיזשהו מודול בנדלר כמו ברוזריפיי או וויבפק. אז נעבור על הסטאפ הבסיסי. הסטאפ שבחרתי, אנחנו משתמשים ב-90min, זה וויבפק עם מוקה וקארמה. לפניכם יש איזשהו קוד של הקארמה קונפיג. מי פה אגב משתמש בקארמה? או השתמש פעם בקארמה? אז בעצם אני לא אעבור על כל הפרמטרים, אתם יכולים לקרוא בדוק של קארמה, אבל יש פה כמה פלאגינים שאני משתמש, כמו כרום לאנצ'ר, הפלאגין הבסיסי לפתוח כרום דרך קארמה, קארמה מוקה, סורס מאפ לואודר, ובעצם קארמה וויבפק וקארמה מוקה דיבאג, שזה החשובים בעיניי. קארמה וויבפק נותן לי אפשרות לתוך קונפיגורציה של הקארמה. אתם רואים את העכבר או שפחות? רואים. רואים? כן, רואים. סבבה. אז נותן אפשרות להכניס קונפיג של הוויבפק, ובעצם להשתמש בכל מה שוויבפק נותן, אם זה להשתמש בלואודרים, לטון סאס, לטון ES6 עם בבל לואודר. אני משתמש פה במוקה דיבאג, בתוך פריימוורקס, בשביל להפוך את הסקרין שאתם מכירים מקארמה, הסקרין שאתם רואים בבראוזר, להיות סקרין של מוקה. כי לדעתי הסקרין של מוקה הוא הרבה יותר ויזואלי, יותר יפה ויותר מראה איך הטסטים עוברים או נכשלים. אז זה הסטאפ הבסיסי, אתם יכולים לעשות את זה עם ג'זמין לדוגמה במקום מוקה, או להשתמש בברוזריפיי, זה גם אופציה. יש כל מיני, ברגע שאתם כותבים טסטים, יש לכם כל מיני assertion libs שאתם משתמשים, הכי נפוץ זה צ'אי assertion library, שאני מניח, מישהו משתמש פה בצ'אי? סבבה. אז יש איזושהי עצה מרק טים, אם אתם לא יודעים, זה טים שכתב בעצם את הרדאקס, שדן אברמוב נמצא שם, זה טים שכתב רדאקס, ועוד מלא libraries ממש שימושים. אז רק טים מציע להשתמש במייקל ג'קסון אקספט לייברי, מייקל ג'קסון לא זה מרקט. אז אקספט לייברי של מייקל ג'קסון נותן כל מיני אסרשנס, כן, נותן כל מיני אסרשנס שבצ'אי אין לכם, כמו לדוגמה, אם אתם משתמשים בספייז, אז הייתם משתמשים כנראה בסיינון. אז באקספקט יש לכם כבר ספיי. כל מיני deep equals, שפה נקרא to include, או to equal, הוא גם עושה סוג של deep equaling. אקספקט library אפשר לעשות לו extend, נעשה לו extend על ידי אקספקט gsx, שזה בעצם אותו אקספקט library של מייקל ג'קסון, אבל עם תוספת אחת. אתם יכולים לעשות
כמו שאתם רואים פה, to equal JSX, וממש לרשום קוד JSX-C שהוא שווה לקוד JSX-C אחר. זה נותן לכם אופציה לבדוק קומפוננטות ממש, אינסטנס של קומפוננט מול אינסטנס של קומפוננט. כמו לדוגמה פה, אתם רואים יש פה div עם A1 ו-B2, to equal JSX div, כמובן שזה ייפול, כי זה לא שווה. או לדוגמה, span to not equal JSX, div, אתם מקבלים שזה אוקיי, כי זה לא באמת שווה. אתם יכולים לעשות כמו שדיברתי לפני זה על ה-deep equaling, אז יש לכם to include JSX, אז אני רוצה לבדוק שבתוך ה-div הזה עם test component, בעצם יש לי test component. פה זה אולי straightforward, אבל תחשבו על קומפוננטות מורכבות שאתם רוצים לבדוק שבתוך הקומפוננטה יתרנדרן לכם קומפוננטה אחרת שאתם לא בטוחים אם היא שם, היא לא שם, אז זה מאוד טוב לדברים כאלה. אז נעבור על הטסטינג של הקומפוננטה עצמה. אז מישהו שמע על הטסט יוטיל של הריאקט? בטח מי ששמע על הריאקט שמע גם על טסט יוטיל כתוב בדוקס. לפני גרסה F14 זה היה ביחד בנדלד עם ריאקט, הייתם צריכים לעשות אימפורט לריאקט ודאגונס, והייתם יכולים להשתמש בטסט יוטילס. מגרסה 14 אתם בעצם צריכים לעשות NPM install לריאקט אדון טסט יוטילס, ואז תוכלו ליהנות מכל הדברים שטסט יוטילס נותן לכם. אז בואו נעבור לכמה מהדברים הנחמדים שאנחנו יכולים לקחת מטסט יוטילס. אני עושה פה אימפורט של render into document, is composite component with type, ו-is element of type, מ-react add-ons test details. Okay? תכף אני אסביר מה הם אומרים. יש לי איזשהו hello message, זה simple react create class עם render function, div פשוט עם איזשהו title עם text, שלטקסט אני מעביר name מתוך props, ואז יש לי קומפוננט הטייטל. מי מפה מכיר סינטקס הזה של כתיבת קומפוננט? סבבה, זה סינטקס חדש של React 14, שבעצם זה stateless component, אין לו this. אתם יכולים להעביר, אתם מעבירים props כ-destruction בתוך function arguments, ואתם משתמשים בprops פה. אז מה שקורה פה, מתרנדר פה הטייטל עם איזשהו טקסט. עכשיו אני רוצה לבדוק שתי דברים. דבר ראשון, אני רוצה לבדוק שאני מצליח בכלל ליצור אינסטנס של הקומפוננט, ודבר שני, אני רוצה לבדוק אם ה-hello message שלי זה כמו שנקרא smart component. smart component זה קומפוננטה שהיא עוטפת כל הקומפוננטות פשוטות כאלה, ובעצם מהווה סוג של קונטרולר שלכם, ואין בה כמעט מרקאפ, באידיאל אין בה בכלל מרקאפ, חוץ מהקומפוננטות שמתרנדרות בפנים, ואתם רוצים לבדוק אם היא בעצם קומפוזיט קומפוננט או סמארט קומפוננט. אז יש פה איזשהו assertion, hello message renders as composite component of type hello message, ואז אני עושה פונקציה של test utils, render into document. render into document, בדומה ל-react dom render, עושה render לתוך detach dom node. אנחנו לא צריכים לעשות assign לאיזשהו ID או איזשהו dom node בדום האמיתי, אבל אנחנו מקבלים detach dom node. יש בזה בעיה אחד, זה חייב שיהיה לכם dom. במקרה ואין לכם דום, אתם נגיד ב-node environment ואין לכם בכלל בראוזר, אז כנראה שתשתמשו ב-JS דום ותעשו מוק של הדום האמיתי בשביל שהרנדר את הדוקומנט יעבוד. מי שלא מכיר JS דום, מציע לקרוא. משהו אחד לגבי JS דום, אי אפשר להשתמש ב-JS דום עם הבראוזר ביחד, זה לא עובד טוב. זה כאילו תקבלו אקספשנים, זה לא יעבוד. אז הבדיקה שלי פה, אני בודק is composite component with type, אני בודק קומפוננטה hello component שהתרנדרה, שהקלאס שלה זה hello message. אז is composite component with type בעצם יחזיר לי אם
rendered instance של הקומפוננט שווה לקלאס עצמו. לצורך העניין, אם אני אקח title ואשים פה title component ואשים פה שווה class title, אני אקבל false, כי זה לא composite component, זה stateless component פשוט. אז זה בעצם, הסשן הזה בא לבדוק אם הקומפוננט היא smart, והסשן השני, הטסט השני זה hello message instance created properly. אני רוצה לבדוק שה-hello message שנוצר, זה שקול ל-react create element, כן? אז אינסטנס שנוצר זה בעצם אינסטנס של הקלאס hello message, ואז פה אני גם מקבל true, הטסטים יעברו. יש כמה methods שהם מאוד שימושיים לטסט utils. חסר פה כמה מאוד חשובים שאני אעבור עליהם בשקפים הבאים, אבל בקצרה, יש render into document שכרגע הסבלתי. יש mock component שבעצם נותן לכם אפשרות לעשות mock לקומפוננט. אם נגיד הקומפוננט שלכם מרנדר איזשהו structure מסובך, ואתם במקום זה רוצים סתם בשביל הטסט לרנדר איזשהו div פשוט, אז אתם יכולים להשתמש במוק קומפוננט. פייסבוק טים אומרים שזה קצת שברורי. לדברים פשוטים זה עובד כמו שצריך, לדברים יותר מסובכים יש פתרונות אחרות שיהיה בשקפים הבאים. יש is element, זה כזה כמו שראיתם פה, אבל בלי טייפ. פשוט בודק שהאינסטנס של ה-react element הוא אינסטנס של ה-react element. יש is composite component, is element of type שעברתי, is composite component שגם הסברתי, ויש מתודות גדולות עם השמות הענקים, scry render DOM components with class of type, יש כל מיני כאלה. בשתי מילים מה זה אומר, query selector all מכירים? document query selector all או document query selector, אז זה כזה אבל בתוך React 3. כלומר אתם לוקחים render 3 שזה בעצם זה, hello component. אם רוצים לחפש בתוך ה-render structure, אתם רוצים לחפש איזשהו div עם class name מסוים, אז תעשו scry render DOM component with class, תעבירו בעצם 3 שלכם ו-class name, וזה יחפש לכם DOM node ספציפי. find render DOM component with class זה כמו query selector עם איזה משהו קטן אחד, query selector לא יזרוק לכם שגיאה אם יש יותר מאינסטנס אחד של הנוד, אז פה הוא כן יזרוק לכם exception במקרה ואתם מחפשים class name A ויהיה לכם כמה class names שם. יש מתוד מאוד חשוב שבכוונה לא הכנסתי בשקפים הקודמים, הכנסתי את זה פה כי זה נחשב כמתוד הכי חשוב בכל הטסט יוטילס. זה באמת נקרא simulate, וזה בעצם יודע לדמות כל האיבנטים שריאקט יודע לקבל, שזה כמעט כולם, אולי פחות כמה. אז בשביל לעשות simulate של האיבנט, אתם, בואו נעבור קצת על הקוד. אני עושה import ל-simulate, לאותו find rendered whatever שראינו מקודם, render into document, גם מ-test utils. יש אותו React Create Class Hello Message פשוט, אבל עם איזשהו קליק קולבק שמועבר לטייטל, לקומפוננט הטייטל, וקומפוננט הטייטל ב-on click מריץ בעצם קליק קולבק. עכשיו אני רוצה, ויש לו Class Name Title Component. עכשיו אני רוצה בעצם למצוא את ה-Class Name הזה בתוך ה-Render DOM Tree שלי ולעשות לו קליק. אז אני עושה לו רנדר עם הרנדר into document, ואז אני עושה simulate click, מעביר בעצם DOM node שמצאתי, וזהו, זה עושה קליק. בדומה לזה change, drop down, over, כל מה שאתם משתמשים בריאקט, אז אתם גם יכולים להשתמש עם simulate. אז מאוד useful, אחד מהכי useful methods בטסט יוטילס.
אבל יש שיטה יותר נחמדה לעשות בדיקה של הקומפוננטס, וזה תכלס current recommendation של הריאקטים. אומנם בדוקס כתוב שזה אקספרימנטל, אבל בגלל כמה באגים קטנים, אבל אתם יכולים די לסמוך על זה. זה דבר כזה שנקרא שלו רנדרינג. שלו רנדרינג בעצם, תחשבו על זה שיש לכם איזשהו to-do list לדוגמה. בתוך to-do list יש לכם כמה to-dos, ונגיד שזה smart to-do. כל smart to-do מרנדר עוד קומפוננטות, מרנדרות עוד קומפוננטות ועוד קומפוננטות, ואתם מגיעים לטרי די ענק. אבל אתם רוצים לבדוק רק את הליסט. אז אתם צריכים לדאוג עכשיו לכל הדפנדנסי של התת קומפוננטס וזה, אתם לא רוצים לעשות את זה. אתם רוצים לבדוק רק את ה-to-do list או קומפוננטה שלכם, מקסימום הצ'יילד הראשון של הקומפוננטה, ה-level הראשון. אז שלו רנדרר נותן לכם את זה, הוא נותן בעצם, נותן לכם אפשרות לרנדר בלי שימוש של דום, אין פה צורך ב-JS דום, הוא לא משתמש בדום האמיתי. שנייה, יש לי פה ווליום. אז זה נותן לכם לרנדר קומפוננטה one level deep. כלומר, כל ה-nested structure שהייתי מרנדר ב-to-do smart to-do list, אני לא מרנדר, אני מרנדר רק to-do list ועוד level אחד בפנים. זהו. זה מאוד טוב לבדיקות של הקומפוננטה עצמה, ולא להתחיל עכשיו להתעסק עם כל הדפנדנסיז וכל הדברים האלה. אז בואו נראה איך זה עובד. יש איזשהו create renderer method מתוך React Addons Test Details. אני פה לצורך הדוגמה משתמש באסרשן של צ'אי, בשביל להראות שאנחנו פה אפשר לעשות להשתמש בכל אסרשן ליבריז שאתם רוצים. יש hello message, אתם כבר מכירים משקפים קודמים, גם טייטל, גם משקפים הקודמים, ואז אני מגדיר שלו רנדרר כ-output של create renderer method, וכמו שהייתי עושה עם React DOM render, אני עושה שלו רנדרר render hello message with name. זה מרנדר לי בעצם virtual DOM. virtual DOM as is, בלי כל הדברים מסביב של הדום, כמו render into document, רק nested JavaScript structure טהור. ואז אני רוצה לבדוק שה-children הראשון שלו בעצם יהיה title, נכון? אני רוצה לבדוק שה-hello message שלי תרנדר עם child שהוא title, מסוג title. אז אני אבדוק, אני אעשה assert equal is element of type shallow render or get render output props children, type ו-title, שזה הקלאס בעצם, הפונקשן של הקומפוננט ה-title, ואז יהיה שווה לטרום. זה יהיה הבדיקה שלי אם זה יתרנדר כמו שצריך. לשלו רנדרינג גם אפשר לעשות איזשהו דקורטינג נחמד. תחשבו על המצב שיש לכם איזשהו קומפוננטה שיש לה קולבק כלשהו, ואתם רוצים לגשת לקולבק הזה, ואתם לא רוצים עכשיו לגשת לאינסטנס, פרוטוטייפ, ואז לקולבק עצמו, כי רק ככה תוכלו לגשת לפונקשן של האינסטנס. אז יש ספרייה שנקראת Skin Deep, היא בעצם עושה דקורטינג לשלו רנדר, ונותנת method get mounted instance שיחזיר לכם בתוך ה-instance בעצם תקבלו כל ה-instance methods של הקומפוננטה. אחד מה-advised בדיקות, כאילו סוגי בדיקות שממליצים בהרבה מקומות, גם ריאקטים, גם ריאקטים, זה check against expected children. במקום להתחיל עכשיו לבדוק probes של כל קומפוננטה וקומפוננטה, אתם רוצים לדעת שהקומפוננטות A התרנדרה לי, ובפנים התרנדרו שתי קומפוננטות מסוג title וtitle 2 לדוגמה פה. אז מה שאני יכול לעשות, להגדיר שה-expected result שלי, expected children, זה יהיה מערך משתי אינסטנסים של title וtitle 2, ואחר כך,
אתם רואים פה גם יש שלו רנדרר, אותו structure שראינו מקודם, get render output. אני יכול לבדוק שהchildren שלי deep equal לchildren, לאותו מערך. פה אגב באה דוגמה, אם אתם רוצים להשתמש, ממש לבדוק שאפילו הקולבקס הם אותם קולבקס, אז תשימו נגיד בטייטל 2 on click equals instance מפה, כאילו instance מפה, dot on click, ואז קיבלתם שהקולבק הוא אפילו הקולבק שהיה של, של הקומפוננט עצמה, כמו שאמורה להיות. אז כמו שאמרתי קצת לסיכום של הסכים דיפ, אז הוא נותן לכם get mounted instance ושנותן לכם אפשרות לגשת לאינסטנס מתודס של הקומפוננטה ולבדוק באיזוליישן, כן? לבדוק ממש בלי שום קשר לכל ה... לא לעשות אוברריידים, לא לעשות זה, פשוט לבדוק פשוט ויפה. אבל מה קורה במצב כזה? במצב כזה, יש לכם פה קומפוננטה, fancy wrapper, whatever, שבקומפוננט wheel mount עושה איזושהי קריאת Ajax, עם סתם פה לדוגמה ספריית אקסיוס, עושה קריאת Ajax ומרנדרת איזושהי קומפוננטה. בהתאם לקריאה עושה כל מיני דברים, אבל אתם לא רוצים שבטסט, כל טסט שלכם יהיה קריאה ל-API, כאילו סתם, חבל, נכון? אז אתם רוצים לעשות זה override, אבל עשיתם export רק לקומפוננט. האקסיוס זה inner dependency, זה private בתוך הקומפוננט, נכון? איך אנחנו עושים לזה override? אז יש solution, יש ספרייה שנקראת require.js. הספרייה הזאת נותנת אפשרות במקום לעשות require, בנוד לעשות rewire, ואז על הקומפוננט, על המודול שאתם עושים import, אתם קיבלתם שתי פונקציות של reset dependency ו-rewire ו-reset dependency שאתם יכולים לעשות overriding ל-inner dependency, אבל זה לא עובד עם ES6 בסה, נכון? אז בשביל זה יש בבל פלאגין rewire, זה טרנספורמר שכתוב כמו כל פלאגינס של בבל עם סינטקס של בבל טרנספורמר, ומה שזה נותן, זה נותן לכם להשתמש ב-rewire גם עם imports. הסטאפ מאוד פשוט, הלודר של בבל, מוסיפים לו פלאגינס ל-wire, זהו, זה פשוט עובד. עכשיו, בבל פלאגין ל-wire, אני מציע לכולם להסתכל בדוקס, יש מלא דברים שהוא נותן, אני לא חסר את כולם, אבל חלק מהדברים, לדוגמה פה, אני רוצה לעשות override לאותו אקסיוס, לפני שאני עושה assertion. אז אני עושה import לקומפוננט to test, ועל הקומפוננט to test, ה-rewire plugin שם בעצם מתודה שנקראת rewire, שלה אני יכול להעביר שם של ה-dependency שאני רוצה לעשות ל-override, ולמה אני רוצה לעשות override. מה שחשוב זה אחר כך לעשות reset dependency, אחר אתם לא רוצים שכל הטסטים שלכם יעבדו עם mock אחד, אלא אם כן אתם כן רוצים. ואז פה נכנס assertion שלכם, גם best practice לעשות דברים כאלה ב-before each, ואז אם יש לכם איזשהו override שאתם עושים לפני כל טסט, אז מכניסים את זה ל-before each. זה נותן לא רק לעשות rewire למודולים שאתם עושים להם import, זה נותן לעשות overriding גם לעשות overriding גם ל-variables שמוגדרים מחוץ ל-exported module. זה נותן אפשרות לעשות override גם למה שעשיתם לו, לא import אלא require עם הסינטקס של node. גם אתם יכולים להשתמש באותו סינטקס לעשות rewire או reset dependency. אבל חוץ מזה, נגיד, ויש לכם מצב, אתם לא רוצים לעשות import ל-component to test. אתם אולי בודקים קומפוננטה אחרת, שבתוך הקומפוננטה מתרנדר איזה משהו שיש לו dependency. אתם לא רוצים בטסט לעשות import ממש לכל המודול. אז rewire גם נותן לכם method שנקרא rewire API, שאתם יכולים לעשות לו פשוט named import של rewire API מתוך הקומפוננטה,
בדיוק באותו סינטקס להעביר לו אקסיוס עם מוק אג'אקס או עושה דפנדנסי אקסיוס וזהו, זה עובד. אתם לא צריכים לעשות אימפורט של כל המודל. עכשיו, בפועל איך זה עובד, ברגע שאתם עושים rewire, אז הוא מחפש dependency שאתם רוצים לעשות ל-override, שומר אותו אצלו עד שאתם לא עושים reset dependency, מחליף את זה במה שאתם מעבירים לו, וב-reset dependency הוא מחליף את זה חזרה. זה מנגנון בתכלס מאוד פשוט. אז זה בערך הסטרטג'י זה איך אנחנו בודקים React Components, אבל מה קורה ברגע שאנחנו עובדים ארכיטקטורה של Flux, ארכיטקטורה של Redux, הכל כבר נהיה יותר קשה עם Dispatcher ו-Register ו-Dispatch ו-whatever. אז יש לי כמה טיפים בשביל לעשות הפרוסס קצת less painful, וככה שה-TDD workflow יזרום בלי בעיות ויהיה כאילו מהיר ו... וטוב, אז תנסו כמה שיותר לא להכניס לוגיקה בתוך store constructor, כי ברגע שאתם רוצים לעשות, לבדוק את הסטור, כנראה שתעשו לו טסט, אתם רוצים ליצור store instance לפני הטסט, נכון? אז ברגע שאתם עושים, אתם אומרים אוקיי, store שלי, אני מדבר כרגע על Flux, כן? הסטור שלי זה singleton, נגיד. ואז אני אומר שה-exported exported store זה בעצם instance של ה-store, זה כאילו new של ה-store. אבל אז אני לא יכול לעשות overriding לכל מה שקורה לי ב-construction של ה-store עצמו. אז אני אנסה כמה להוריד בכלל כל ה-store creation מתוך המודול עצמו ולשים את זה בבוטסטראפינג של האפליקציה, באיזשהו קובץ שבעצם יגדיר לי סטורס, ייצור אינסטנסים של הסטורס, ואני אנסה כמה שפחות להכניס לוגיקה לסטור קונסטרקטור בשביל להימנע מזה. אני אולי אקרא, אני אעשה קרייט סטור ואז אינית לסמפינג, אם אני כן אצטרך לעשות את זה. אז בעצם זה שתי הראשונים, try to avoid inputting logic in store constructor ותנסו לעשות export רק ל-store class בשביל שהוא יהיה tested. אתם גם יכולים לעשות שתי named exports עם instance של ה-store ו-class של ה-store לצורך הבדיקות, אבל גם אופציה, אבל לדעתי זה יותר טוב לעשות creation של הסטורס במקום אחד, שאתם יודעים, זה הבוטסטראפינג שלכם, שם זה קורה. תנסו ליצור פונקציות של הסטור, ממש as thin as possible, יותר לכיוון של ה-functional programming, יותר פונקציה שמקבלת משהו, מוזירה משהו, זה simple tested, אתם יכולים לבדוק פונקציה הכי פשוט, מעבירים לה משהו, חייב להחזיר משהו שאתם מצפים, ה-assertion פה הרבה יותר פשוט. אתם רוצים לבדוק methods של הסטור בלי לזרוק אקשנים לדוגמה, אז אתם יכולים לעשות override ל-dispatcher register ובמקום להעביר לו כל ה-init change וכל הדברים כאלה, אתם יכולים פשוט להעביר לו איזושהי פונקציה, לזרוק אקשן ולראות שזה כן מגיע כאילו ל-assertion. באותה צורה לעשות override dispatch of dispatch שבשביל לבדוק actions independently בלי כל ההתעסקות עם dispatcher, ותנסו לעשות simulate ל-events, כי זה גם ייתן לכם end-to-end testing חוץ מה-unit test, כי תחשבו יש לכם קומפוננטה ב-on-click זורקת action ומגיע ל-store, store עושה משהו, קומפוננטה מתרנדרת מחדש, נכון? אז כאילו זה end-to-end. אתם בודקים, עושים simulate לקליק על קומפוננט, בודקים מה קומפוננט, מה הסטייט הסופי של הקומפוננט, וזהו, עשיתם end-to-end test. ב-redux testing strategies זה יותר פשוט, הרוב זה pure functions simple tested, אז רגע, אחד מהבנפיט של redux, בגלל שהכל pure functions, אז
תעבירו מה שאתם מצפים, מה שאתם רוצים להעביר, תצפו לסטייט הסופי, זהו, עשיתם טסט. כמה זמן יש לי? מגניב, אז אני מספיק. אז הבייסיק וורקפלו, הבייסיק TDD וורקפלו, איך אנחנו בכלל מתחילים עם זה? אז אתם יוצרים, כמו שבכלל ב-TDD אתם עושים fail test, past, refactor, fail test, past, refactor, כך הלאה. אז אתם יוצרים component test, שהקומפוננט לא קיים עדיין, אז מן הסתם, ובודקים שהקומפוננט התרנדרה successfully, כמו שראינו בשקפים הראשונים. עם is composite component, is element of type, דברים כאלה. ואז מן הסתם זה יקשל, כי אין לכם קומפוננטה, ואז אתם יוצרים קומפוננטה, הטסט עבר. אחרי זה אתם כותבים dumb components, simple components, שיתרנדרו בתוך הקומפוננטה. תעשו איזשהו decision, איזה קומפוננט, איזה dumb components אתם מצפים לקבל. תכתבו טסט שבודק שה-children של ה-rendered component הם מסוג של קומפוננט, מן הסתם הוא יקשל כי אין עדיין קומפוננטות, ואז תכתבו dumb components. אחרי זה תבדקו initial state שמועבר לקומפוננטה. אין לכם לא reducer, לא store, אין לכם כלום עדיין, אז סבבה, אז הטסט יקשל מן הסתם, ואז תחברו, תעשו עם React Redux and Connect, או שתעשו, תחברו את זה לסטור, קונקטור כלשהו, או שלכם, או שאתם משתמשים בפלאקס, ואז מן הסתם הטסט יעבור. ב-Action Creators, תצפו ש-Action Creator יחזיר משהו, אין עדיין Action Creator, מן הסתם יקשל, ואז כשתכתבו Action Creator, אז זה יצליח. תבדקו שהסימולייטינג של אבנטס עושה בעצם דיספאץ'. לכם עדיין שום דבר, שום קולבקס עוד לא כתבתם. תכתבו ואז תראו שהטסט עובר. תבדקו שהסטייט של הסטור או סטייט שרדוסר מחזיר משתנה בהתאם לדיספאץ' שאתם זורקים. טסט מן הסתם יקשל, אין לכם עדיין בכלל לא רדוסר, לא בעצם רדוסר יש, אין initial state, אין handling של ה-dispatching, תעשו handling וקבלו טסט שובר, אז keep calm and TDD, אני מאוד מציע לכולם להשתמש במתודולוגיה הזאת, אני ממש שמח שהרוב פה משתמשים במתודולוגיה TDD, ואנחנו מגייסים 90 מין, אם סתם בא לכם, מחפשים פרונט-אנד, אם אתם מעוניינים, שלחו לנו מייל, אם סתם בא לכם לשאול שאלות, לדעת עוד, תרגישו חופשי, ותודה. יש לי שאלות? כן, יש לי שאלה טיפה חצופה, כשהראית בטסט הראשון שאתה עושה הסרט על המבנה הפנימי של הקומפוננט, זה לא קצת לבדוק פריימי סטייט של קלאס שאתה עושה כאילו פנימי טסטים? בוא נעזור לשקף הראשון. בקטע של, יש הקומפוננט שמורכב מתחת קומפוננטים, מלמעלה לא אכפת לך איך הקומפוזיציה הזאת עובדת, נגיד מחר אתה משנה את הטסט שלך נבחר, כאילו. ראיתי את זה בגלל שברגע שאתה כותב ב-TDD נגיד, אז לא נגיד, עדיף. אז אתה רוצה לבדוק שהקומפוננטה שלך בהתאם, בן הסתם, יש איזושהי לוגיקה שאתה גם כאילו כותב וזה, אבל אתה רוצה לדעת שהיא מרנדרת משהו, מרנדרת קומפוננטות פנימיות. אז אתה כן תבדוק, ובשביל זה גם יש לך גם שלו רנדרינג, אתה תבדוק רמה אחת, אתה לא תיכנס לכל הסטרקצ'ר. אתה תבדוק שאתה קיבלת נגיד טייטל וטייטל 2. בדוגמה שהייתה פה, איפה זה היה? זה היה פה, נכון? לא פה. פה, נכון? וזה אתה מדבר. אז בדוגמה הזאת אין שום לוגיקה שלפיה אני בעצם קובע. אבל ברגע שאם נחזור ל-workflow שדיברתי בסוף, נכון אמרתי שאנחנו נבדוק את ה-initial state, ולפי initial state אנחנו נחליט. אז פה בעצם אתה עושה גם refactoring לטסט הזה, כי אתה לפי initial state תבדוק או קומפוננטה טייטל וטייטל 2, או קומפוננטה ABC אחר. אבל אתה בהחלט לא תיכנס לכל הסטרקצ'ר. אין שום טעם לעשות את זה. אני מקווה שזה עונה לשאלה. כן,
אתה יודע אם יש אינטגרציה של הגלים האלה בג'נקינס כדי לעצור את הפרומושנים, זה נכשל? כן, אתה יכול, אנחנו משתמשים בג'נקינס, אצלנו ב-CI מוריצים עם, אומנם לא עם קארמה, כי קארמה זה יותר, הוא יותר מריץ אצלנו בבראוזר, אתה יכול להריץ עם מוקה דש דש רגיסטר, דש דש רקווייר, ולהעביר בעצם הטסט שלך, ושם אנחנו שמים ג'ייס דום, כי אין לך מן הסתם דום, אז כן, וזה זה, זה באמת מכשיל כאילו בהתאם, אם יש טסט. יש גם אגב ריפורטר, אתה יכול לשים, שגם ייצור לך קובץ XML עם כל, כל הטסטים. של מוקה. של מוקה. שעוד שאלות? יש איזשהו, בגלל שאנחנו, אצלנו שאנחנו משתמשים במוקה, יש עוד משהו במקביל שאנחנו משתמשים לעשות את ה-coverage, הקוד, כאילו כמה מהקוד בעצם אתה בעצם בודק. יש משהו מקביל ב-React? לבדוק ש... כאילו כמה מהקוד שלך. כן, האם נכנסת לכל if else, האם כל ה... האם בעצם חיסית את כל האופציות האפשריות שהקוד שלך אמור לטפל בו? אני לא מכיר, באמת. שווה בדיקה. לבדוק... אתה יכול לעשות סימולייט, כן, של האיבנטים, ובסך הכל הנביגציה שלך באתר זה כאילו זה סטייטים, זה שינוי של הסטייטים, נכון? אז אתה יכול לעשות סימולייט לאיבנט, ואז אתה יכול לבדוק שהסטייט שלך השתנה. הסטייט לצורך העניין זה יכול להיות ראוט אחר, גם אתה יכול לבדוק את זה. עוד שאלות? יש לי שאלה טרונית מטורפת, אוקיי? זה שאתה עובד הפלור של TDD בקטע של פגיעת UI קופונס, כי אני לא הצלחתי לגרום לזה לעבוד, הקטע הוא שתמיד ה-UI שלך משתנה בהתאם לאיזשהו UX דיזיינר פסיכי שבא לכם כל מיני דרישות, והכל הפלור של TDD פשוט לא עובד בשבילי, זה עובד. אם הדיזיינר בא אליך כל שנייה ואומר לך לשנות דברים, אז זה בעיה. לא, אבל כאילו, השאלה שלי קצת רצית במובן של איך אתם מתמודדים עם זה כבפרודקשן, כמה הפלור היומיומי שלכם? ברגע שיש לך, שכתבת משהו ב-TDD ונגיד יש לך קומפוננטה מוכנה והוא אומר לך, תוציא לי פיצ'רס שמשנה לך UX וזה, סבבה, אז מה אתה עושה? אתה אומר, אתה מסתכל על הטסטים שכתובים ואז אתה אומר, אוקיי, אני עכשיו מצפה שזה יחזיר לי עוד קומפוננטה לדוגמה, אתה מוסיף טסט, זה נופל, ואז אתה ממשיך, גם ככה ב-TDD. אם אתה רוצה לשנות קומפוננטה קיימת לדוגמה, אז אתה משנה ואז הטסט שלך נופל. כן, אבל מה קורה כאילו כשאתה מתחיל לכתוב את הקומפוננטה, כאילו איך הפלואו של TDD של הגרין רנד פקטור הזה עובד לך שיש לך כאילו UI ספק של מאוד מפלקס כאלה? אז Thinking in React, מכיר? יש איזה ארטיקל ממש נחמד, נקרא Thinking in React, שזה בעצם נותן לך, ברגע שאתה מקבל דיזיין כלשהו, אז איך אתה בכלל חושב איך אתה מחלק קומפוננטות, ממש כאילו לפי איזה קומפוננטה יהיו סמארט, איזה דם, אז אני מציע כאילו לחפש, לקרוא את זה, זה ממש עוזר. אנחנו ממש inspired על ידי כאילו ארטיקל הזה. אני אחפש, אני אשלח לינק את האמת. וזהו, וכאילו אנחנו מסתכלים על פיצ'ר שאנחנו מקבלים, או פיצ'ר שאנחנו צריכים לשנות, אומרים, חושבים כאילו, מה עכשיו הולך להיות פה? אולי הסמארט קומפוננט שלי בכלל לא הופך להיות סמארט, ואז אני אעיף אותו מסמארט, אשים אותו כדם ויכניס לוגיקה למקום אחר בכלל. ואז אתה מתחיל לשנות, טסטים נופלים, ואז אתה מתחיל כאילו כותב טסטים. זאת אומרת, אתה מתחיל את הספרציה מיד של איזה קומפוננטים יש להם דוט סטייט ואיזה אין להם דוט סטייט, ועל זה אתם עושים את זה. כן, כן. שאלה טובה, אני כרגע ראיתי רק בדיקה של Composite Component, שזה פחות רלוונטי באמת, מה שאתה אומר, כאילו, אתה רוצה לבדוק באמת דום עצמו שהתרנדר לי דיב לצורך העניין, או ספן, או H1, או whatever.
וקומפוננטות, דאם קומפוננטס בעצם הרעיון שלו זה לקבל פרופס וקורבקס ולרנדר דום. אז עם שלו רנדרים אני מקבל ממש טייפ של מה יתרנדר לי. אם זה דיב אני אקבל בטייפ שזה דיב. ואז אני יכול לבדוק. לדוגמה פה אתה רואה יש get render output, props children type. אם לא היה לי פה title לדוגמה, אלא היה לי div. רואים? אם במקום title היה לי פה div, אז פה בטייפ הייתי מקבל div. אבל מה זה מעניין אם זה title או div? מה זה מעניין אותי שלמשל סתם שלא message משתמש בטייטל כדי לרנדר את הלייבל הזה שלי? לא, אתה רוצה לבדוק נגיד שהטייטל שלך רנדר div או h1 או whatever, נכון? במקרה הזה hello message זה פחות רלוונטי, אבל אתה רוצה לבדוק נגיד טייטל. אתה רוצה לבדוק שהטייטל שלך רנדר h1, נכון? אז תעשה shallow render title, ואז תבדוק title get render, shallow render get render output props children type h1. סליחה, לא props type, כי children יש לו children. יש לך ממש virtual DOM עצמו, אתה יכול לבדוק אם זה קומפוננט, אם זה שווה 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 h1. מקווה שזה עונה. טוב, תודה. לפני שיוצאים להפסקה קצרה, רציתי להגיד משהו ששכחתי ומאוד רציתי. אנחנו רוצים לנסות לעשות קבוצה כמו שהייתה לנו לפני שנים ברובי, הייתה נקראת רובי ניובי. אז זה לשקף, תתרמו שנייה. לפני שנית. איך הרע, תיקנתי. מה שעשינו בזמנו זה כל מי שממש, אם אתם עובדים ברידאקס וריאקט כבר עכשיו, עובדים עליו, אז לעשות מפגש כזה, לא כזה, ממש מצומצם של כמה אנשים שבאמת עובדים על זה ויש להם שאלות, או נתקעו את כל מיני בעיות. כמו קבוצת תמיכה כזו, שנפגשים ביחד, תשמע, ניסיתי את הריאקט ראוטר, לא עבד לי במקרה מוזר כזה, ואז מישהו אומר, וואלה, אני דווקא פתרתי את זה. אז מישהו באמת עובד עם הטכנולוגיה, זאת לא מישהו בא ללמוד, כי אנחנו לא נעשה לימוד, זה ממש לשתף ידע, ספריות שניסינו, בעיות שנתקלנו, לשתף כזה. אז דברו איתי, יש לכולי מייל, אנחנו ננסה עוד איזה שבוע שבועים לעשות מפגש שנה, חמש, עשר איש, נשאר, ופשוט ככה לספר על הבעיות ונראה אם אנחנו יכולים לעזור אחד לשני. קבוצת תמיכה, כן, אהבתי, כן. ריאקט דבלופר אז אנונימוס. וזה יהיה בדגש בעיקר עם ריאקט ורידאקס, לא ננסה לתקוף את כל העולם ישר, ניקח את ה... זה נכון. את הכי גדול. אז מי שמעניין אותו, שלחו לי מייל, אני אשים אותו במיטאפ בקומנס. ננסה לתרגל. יש לנו שיחה בעוד 10 דקות, אז יקחו תשתו, תתרמנו.